אומייגאד, גול! מה איתך, המלך? כנראה שגם אתה, אני המעריץ הכי גדול. גם אתה לא אז טוב, אז תדע. אנחנו אתה יכול לחתום לי? יאללה, ראם. אומייגאד, זה כבד. בוא נראה מה יכול לצאת לנו. קודם כל יש לך ביינדר. דבר שני. מה לפתוח? יאללה, נו. בוא נראה מה יכול לצאת. ראם, הכל טוב, כן, יעזור לך. יאללה, תוציאו סנדריון, אמן. בוא נראה. בוא נראה יכול לצאת משהו. יאללה, ראם. וצאנו פוקיבול. יצאנו פוקיבול אחד. זה היית הראשון שלנו. סליחה, בוא נסדר לך את זה. טוב, אתה יודע לבד סדר את זה. בוא נראה את השני. תעשה איתו ביחד. בוא נראה, יאללה, פתח, תתחיל לפתוח. יש משהו טוב שם. יש לך משהו, יש לך שם משהו. יש לך שם משהו. אני רואה שם משהו. נו? זה מה שראיתי, חבר'ה, עוד פוקיבול. זה נוצץ? בוא נראה.